פעם הראשונה שהרגת נאצי, מה הרגשת? גאווה. איך הרגת אותו? בסכין. הוא יצא מהפינה, ואני כבר הייתי מוכן. אם אתה נותן מכה, אתה מסתובב קצת, צריכים לדעת. הוציאת את הסכין, קדימה. חשבת משהו? לא. חשבתי שאני צריך לחיות. מה אתה רוצה לי? פילטפיש? אין, בטח, פילטפיש זה משהו. ככה היית עם הסכין? איפה דוקרים אותו? איפה נוח? איפה זה הכי נוח? איפה נוח? גם הביצים, איפה נוח? יין טוב, ברקן. הכרת פעם נאצי בביצים? כן? עשיתי ברית מילה. מה זה, כבד? וואה. וזה יהיה פעם בשנה. יש אלה שאוהבים את זה, לעשות שוויץ. ביבי פעם שאל אותי, מדוע קיבלת את האות הזה? אני אומר, כבוד הממשלה, הבטן גדולה, אני לא רואה את האות. ניקטו נזבית, ניקטו נזבית. לא שכחנו כלום ולא שכחנו את אף אחד. חבר'ה, אני אברהם גרינזייט, בן 92, תושב רחובות. אני גר בדירה עמידר, בקומה שלישית, 51 מדרגות מינימלית. אני 27 שנים יושב ראש כאן. זה חיים שלי. זרקו אותנו ממטוס כמעט 16,000 איש. נשארנו 500-600. אני צנחתי 111 פעמים, ו-111 פעמים התחתונים היו רטובים. אתה נפצעת? קיבלתי כאן פצע, תסתכל, מרקטה. אני בכיתי כמו ילד בן שתיים. אתה מבין אותי? אבל אני עשיתי עם היד, הכל בסדר. עשו לי בוך, ואמרו, ילד, קדימה. הגיל הממוצע, 85. פעם אחת, הקצין הגדול שלנו נתן לי פקודה לירות, שבוי. הוא נפל. היה איזה ריח של בשר שרוף, ואני שבוע לא מצאתי איך לחיות. להרוג בן אדם קל, אבל גם קשה. מה זה? זה לזרוק? זרוק ככה, זורקים. עד 12 מטרים, או ככה. עומד השומר, ואתה בת לאט לאט, ובוף, טאק, לחיים. ברוך אתה עדיין, בורי פרי הגפן. מה הייתם אוכלים במלחמה, באמת? מה שאנחנו מוצאים אצל הגרמנים. להם היה אוכל טוב, אה? בחיים לי לא חסר כלום. מדוע? הייתי מרוצה מזה שהיה לי, מהארוחת צהריים, מהכוס תה, מהילדים, מהשכנים, מהאוויר שיש. אני גאה. מה אתה חושב, שאני צוציק? לא, אתה צוציק. מה זה? זה לזריקה, לא? כולם ידעו שאתה טוב עם הסכין? כולם ידעו. קניתי מקום לעשות לי עכשיו מציבה וחדר קטנצ'יק עם טלפון. כשאני אמות, לתת את החוט בפנים. מי שיהיה צריך להיצע, שיבוא לדבר איתי.